אז מה קורה חברים, אנחנו פה בעוד סרטון חדש של שיבוסר, וכן, כמו שאתם בטח יודעים, אנחנו הולכים לעשות סרטון פקודות קטן, חמוד, קומפקטי. אז כן, בסרטון של היום, אנחנו הולכים לעשות פקודה שמאוד תעזור לכם בסורווייבל, לא יודע מאוד תספק, אז בואו עכשיו כולם לרדת למטה לבדוק, בואו נראה מי יודע את הפקודה. אם כבר וירדתם למטה, אז תשימו בסאב, תשימו בלייק, למה לא? אוקיי, אז קודם כל, בשביל לעשות את הפקודה הזאת, אנחנו צריכים קומנד בלוק, אבל לא סתם קומנד בלוק, אנחנו צריכים לעשות את הפקודה הבאה, וכותבים את הפקודה הבאה. אוקיי, אז זה רדסטון בלוק, אתם יכולים לבחור מה שבא לכם. בואו נעשה ככה, אמרתי שזה יעזור לכם מאוד, די. אוקיי, אז כולם יודעים כמה זה חשוב דיימונד בלוק לעולם סורווייבל. כולם יודעים עד כמה זה כיף. יש לך מלא דיימונדים. אז עכשיו אנחנו לוחצים על שזה יהיה לא always active. אז... אומייגאד. אני לא מאמין מה קורה פה. אבל... אם נפיל רגע את הרעש. יואו, זה מספק זה. אולי אתם לא שומעים את זה, אבל זה ממש מספק הרעש הזה. איזה מקרסת עליו. זה מקרסת עליו. תסתכלו רק את האינבנטורי שלי. תראו כמה. אומייגאד. אוקיי, אז חברים, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם. אני עכשיו מכין לנו איזושהי סדרה מטורפת, בקרוב יתחיל לעלות פרקים, מקווה שנהנתם ויאללה ביי.